פרק ב'. הנה על ההרים רגלי מבשר משמיע שלום. חגי יהודה חגייך, שלמי נדרייך, כי לא יוסיף עוד לעבור בך בליעל, כולו נחרט. עלה מפיץ על פנייך, נצור מצורה, צפה דרך, חזק מותניים, אמץ כוח מאוד. כי שב אדוני את גאון יעקב, כי גאון ישראל, כי וקקום בוקקים, וזמוריהם שחטו. מגן גיבורהו מאדם, אנשי חיל מתולעים, באש פלדות הרכב ביום הכינו, והברושים הורעלו. בחוצות יתהוללו הרכב, ישתקשקון ברחובות, מראהן כלפידים, כברקים ירוצצו. יזכור אדיריו, ייכשלו בהליכתם, ימהרו חומתה, והוכן הסוחך. שערי הנהרות נפתחו, וההיכל נמוג, והוצב גולתה הועלתה, ואמהותיה מנהגות ככל יונים, מתופפות על לבביהן. וננבה חברכת מים ממהי, והמה נשים, עמדו עמודו, ואין מפנה, בוזו כסף, בוזו זהב, ואין קץ לתכונה, כבוד מכל כלי חמדה. בוקה ומבוקה ומבולקה, ולב נמס ופיק ברכיים, וחלחלה בכל מותניים, ופני כולם קיבצו פרור. איים מעון אריות ומרעהו לכפירים, אשר הלך אריה לביא, שם גור אריה ואין מחריד. אריה טורף בדי גורותיו, ומחנק ללבאותיו, וימלא טרף חוריו, ומעונותיו טרפה. הנני אלייך נאום אדוני צבאות, והבערתי ועשן רכבה, וכפירייך תאכל חרב, והכרתתי מארץ תרפך, ולא יישמע עוד כל מלאכיך.